קרן פרידמן, ומאחוריי הנגנים המופלאים שהופכים את הרכב שלנו למשהו. הרכב שלנו קיים כבר שנים רבות. הייחודיות שלנו היא בהגשת סטנדרטים של ג'אז ידועים לכל, ברמת איכות בינלאומית, ושילוב עם שירים ישראלים אהובים. הנגנים הם נגני ג'אז מהמובילים בארץ, שמנגנים גם בצורה נפלאה את השירים הישראלים. במהלך השנים התפתחה בינינו כימיה מיוחדת, מה שגורם לנו ליהנות מאוד מההופעות שלנו יחד, והכיף הזה גם עובר אל הקהל. אנחנו מופיעים עם רפרטואר מוזיקלי עשיר, שמשלב ליטי ג'אז מכל הזמנים עם שירים ישראלים מוכרים ואהובים. בין השאר אנחנו מבצעים שירים של בילי הולידיי, לואי אמסטרונג, אלה פיטג'רלד, ג'ודי טראביץ, מתי כספי, עידן רייכל ועוד. הרכב שלנו מתאים את הרפרטואר ואת האופי שלו ספציפית לכל אירוע. זה יכול להיות קבלת פנים עדינה ומענגת או ליווי לאורך כל האירוע, או כמו היום, הופעה ממוקדת שמיועדת להנעת הקהל. אז כל מי שמחפש אירוע קצת אחר, בין אם זה אירוע עסקי, ציבורי או פרטי, מוזמן ליצור איתנו קשר. תודה רבה, לחיים טובים.